שמי דוקטור יותם, בעברי מדען בכור הגרעיני. בעקבות פיצוץ בכור, חוברת סודוקו שאחזתי בידי קיבלה כוחות מסתוריים. כדי להציל אותי, מוחי ושפמי הושתלו בגופו של ילד בן 10. רצה הגורל והחוברת מצאה דרכה לפתח תקווה. שם מצאו אותה שלושה מטובי בנינו. בעקבות המגע עם החוברת, הם קיבלו כוח על לפתור את הסודוקו קצת יותר מהר. כיום אני המפעיל שלהם. אתם אולי לא מכירים אותם, אבל אני מכיר. והם כוח סודוקו. שו! דו! גיורה! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, לסו, היום יום הולדת. תודה רבה גיורה, תודה, באמת, זה היה ממש טוב. יס! אני יכול לנשוף על הנרות שלי עכשיו? רגע, סו, אני וגיורה קנים לך מתנה. בבקשה! בבקשה! תודה! אני בא, יא חרוס! ואז מה שקרה זה שהדלת ננעלה מעצמה, כנראה המנוי לא משהו, נכון גיורה? הוא אמר לי לנעול את הדלת, ואז הדלת ננעלה מעצמה. לנעול את הדלת, ואני חשבתי שאני חושב ש... בסדר. אתה רוצה להשתות מים או משהו? אפשר אולי מה? ההוגת יום הולדת שלי. ואז מה שקרה זה שההוגת יום הולדת נחלה מעצמה, נכון גיורה? אני ודו אכלנו את כל ההוגת יום הולדת. בסדר. דוקטור יותם! שלום כוח סודוקו. סודוקו! היום משימה דחופה. הערב מתרחשת תחרות מלכת היופי של פתח תקווה. דני רובס, אויבנו המושבע, רשם את עוזרו הנאמן חוויר לתחרות. טוב, אתה רוצה אולי לבוא לתת אליי? שימו לב. חוויר הזה לא פרייר, הוא יזכה בתחרות. וכשזה יקרה, במקום להביא שלום עולמי, הוא ישתלט על פתח תקווה. סו, בוא תשב על גיורה, תראה איזה כיף. אתה תרגיש טוב יותר. עתידה של פתח תקווה בידיכם. בהצלחה, כוח סודוקו. סודוקו! סודוקו! סו, נו, תגיד לי להוציא אותה למשימה. דו, גיורה? רוצים אולי לשבת על איזה זן... בעיקרון הגענו לחוויאר. חוויאר! איך זה אומר? בוא נפתור את הסודוקו! אני אפתור את הקל! אני אפתור את הבינוני! אבל רגע, עשו לא כאן. אני אפתור את הקסה. אני אפתור את הקסה. אתה רציני? אתה אחד האנשים הכי מטומטמים שהכרתי בחיים שלי. אני שונא אותם, לבד שחוויר יקרא אותם לגזרים. לסו היקר יום הולדת שמח. מאחלים שתמיד נהיה שמחת בשביל השני. ואפילו אם יום אחד פתאום יקרה משהו ואנחנו לא נהיה שם בשבילך בדיוק ברגע הקריטי שבו אתה תצטרך את עזרתנו, אז אנחנו יודעים שלא תנטור לנו טינה. ואז אם יקרה משהו לנו ואנחנו נצטרך את עזרתך, אז אתה תצא האיס הגדול יותר ותבוא להצל אותנו בדיוק באותו רגע קריטי. צלך? דו וגיורה. כוח
סודוקו, תתאפסו על עצמכם. גיורא, אתה תפתור את הקל. דו, אתה תפתור את הבינוני. אני את הקשה. אם מישהו נתקע, עזרה הדדית. חברות זה דבר נפלא! פתרתי! היי לך, חביאל! עבודה טובה חברים, ותודה רבה על המכתב שלכם. הוא הזכיר לי מה באמת חשוב בחיים. פתח תקווה וחברים. אז את שומעת ריקי? הכינו לי היום עוגה! כן! גמרו לי את כל הקקאו! רק אני מקווה שהם סגרו את הגז. יאללה, מה אכפת לי? אני מדליקה סיגריה. וואי, אני מטומטמת! וואו, וואו, שימו לב לכוח סודוקו! שלום לכם, פלפילוני, זוכרים? כשאתם מתחילים לפתור סודוקו, התחילו לשבץ בדרך של בחירה ודאית. יש מספרים המופיעים הרבה עוד בדף המקורי, הם המספרים שכדאי לשבצם הראשונים. ריית פתח תקווה, מאחלת לכוח סודוקו, בהצלחה! אגב, חדש בפתח תקווה, שלטים. Thank you.